טוב, אפשר להתחיל? כן, אז שלום וברכה לכולם, אני שמחה לראות אתכם. היום אנחנו נדבר על המיטוכונדריה. טוב, זה נושא מאוד רחב ואנחנו נתמקד על כל מה שצריך לדעת בקשר למיטוכונדריה, הנשימה תאית והקואנזים Q10. עכשיו, קודם כל, מה זה בעצם המיטוכונדריה? הוא עברון שהוא נמצא בתוך התא, והוא מורכב ממעטפת כפולה המורכבת משכבות של פוספוליפידים, מאוד דומה לממברנות מסביב לתאים, מסביב לגרעין, שהוא בעצם ממברנות שמגינים על התאים, מגינים על הגרעין, ופה הממברנה הזאת שגם מגן על המיטוכונדריה, היא בעצם פחות משוכללת מהממברנות האחרות, יש פחות חלבונים, קולטנים, מסעים שנותנים איזושהי בקרה בין מה שנכנס ומה שיוצא, ולכן זה גורם למיטוכונדריה להיות יותר רגישה לכל מיני חומרים רעילים, כל מיני מתכות, אבל בעצם יש לה בכל זאת איזושהי הגנה, כי אנחנו נראה בהמשך שהמיטוכונדריה היא גם יש לה איזשהו סוג של עצמאות מיוחדת רק בשבילה. עכשיו, היא נמצאת בכל תאים של הגוף. רוב התאים, בסדר? עכשיו, המיטוכונדריה זה לא כשהיא נמצאת והיא לבד, בכל תא יש רק אחד, יש לנו מאות מיטוכונדריה בכל תאים, ובעיקר ברקמות שהם צריכים הכי הרבה אנרגיה, למשל ברקמות של שרירים, השריר של הלב, הנוירונים, שהם צריכים הרבה אנרגיה כדי לפעול, אנחנו יכולים לקבל אפילו עד 2,000 מיטוכונדריות בכל תא. עכשיו, המיטוכונדריה, למה היא כל כך חשובה ברקמות האלה שצריכים אנרגיה? כי היא העברון היחיד שיכול להשתמש בחמצן. ואני מזכירה שהחמצן הוא האש ששורף את הקלוריה. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לייצר הרבה אנרגיה מקלוריות, אנחנו צריכים חמצן, ומי שיכול להשתמש בחמצן זה המיטוכונדריה. הוא בעצם, המיטוכונדריה היא תחנת כוח של האנרגיה. היא ממש מפעל ייצור האנרגיה של התאים. אז נכון, יש כל מיני מסלולים אחרים. אם זה מסלול אנרגטי, אנאירובי, ללא חמצן, ללא, למשל של קריאטין פוספט, או שזה דרך חומצה לקטית, שגם מייצר את ה-ATP, הצורה העיקרית שהגוף הוא משתמש לאנרגיה, אבל מעט אנרגיה יכולה לצאת מהתהליכים האלה. בעיקר 98% מהאנרגיה יוצר דרך המיטוכונדריה. לא רק שהמיטוכונדריה היא אחראית על כל הייצור האנרגיה, היא גם אחראית לייצר גורמים מטאבוליים מאוד חשובים, כמו למשל ה-NADH, שהוא בעצם הצורה הפעילה של הוויטמין B3, שהיא בתוך המיטוכונדריה, היא משומש כקואנזים. אנחנו נראה בשלב ראשון בתוך המיטוכונדריה, שזה המעגל גרבס, היא קואנזים שהיא אחר כך יכולה לקלוט אלקטרונים ולהעביר דרך המערכת הנשימה, וה-NADH הוא גם חלק מהקומפלקסים שמרכיבים במערכת הנשימה להעברת אלקטרונים כדי לייצר את האנרגיה, ATP. יש לנו גם את הייצור של הקואנזים Q10, שהוא החומר העיקרי, זה הנושא של ההרצאה של היום, שהוא יכול להגן על המיטוכונדריה, הוא נוגד חמצון חזק, לא אחרי שמיוצר רדיקלים חופשיים, אפילו לפני שמיוצר הקואנזים Q10, הוא מונע את הייצור בכלל של רדיקלים חופשיים שיכולים לגרום לכחמצונים. יש לנו גם כל מיני הורמונים ונורוסטרואידים שמיוצר בתוך המיטוכונדריה, כמו הקורטיזול, כמו המלטונין ועוד דברים האחרים. הקורטיזון, שזה הורמון סטרס, שלא רק קשור לכל העניין האנרגטי, הוא גם קשור לערנות, הוא גם אנטי-דלקתית. אנחנו נראה אם יש לנו פגיעה מיטוכונדרלית, אז אנשים יותר קשה להם לקום בבוקר, יותר עייפות. הם יותר נוטים לכל מיני כאבים, כי האנטי-דלקתי הוא לא עובד טוב. ואם זה חסר ייצור של מלטונין, לא רק שזה גורם אחר כך בעיות של שינה, גם המלטונין הוא נוגד חמצון מאוד חשוב למיטוכונדריה, אז עוד יותר
המיטוכונדריה אין לה את ההגנה. יש לנו כל מיני תופעות כאלה שאם יש לנו פגיעה מיטוכונדרית שיכול להתבטאות, אם אמרנו בעיות שינה, עייפות כרונית, כאבי שרירים, דכדוך, מצב רוח ירוד, אפילו אנחנו רואים אנשים ככה שיש להם ערפול מוחי, בעיות קוגניטיבית, כל הדברים האלה שאין באמת שם של פתולוגיה, ואנחנו לא יודעים איך, אנחנו לא יודעים איך לטפל, אין תרופת קסם. אז לפעמים אנחנו רואים פה כל מיני סימפטומים שדומים למחלות של פיברומיאלגיה, או שאנחנו מדברים על מצב של שחיקה נפשית, גופנית, ברנאוט, בן אדם שהוא כל כך היה בעומס אחרי שנים, בעבודה, במשפחה, שאז הוא מגיע לשחיקה טוטלית, והוא לא מצליח להתקדם. ואם זה יכול להיות אחרי זיהומים, חשיפה לזיהומים, כמו שראינו עם הקורונה, שאחרי 6 חודשים אנשים לא מצליחים לחזור לעצמם. יש כל מיני סינדרום, תופעות, עייפות, לא מצליחים לעבוד אפילו, יושנים כל היום. אבל אנחנו רואים שהמיטוכונדריה לא רק שהיא קשורה לכל התהליכים של ייצור של חומרים כאלה, היא גם אחרים לכל מיני תהליכים של תקשורת, התמיינות, ויסות מחזור התא. היא קשורה לכל מיני מחלות, או שזה יכול להיות הסיבה למחלה, או שיכול להיות תוצאה ממחלה, אם זה מחלות ניוויונית, בעיקר במערכת העצבים שיש לנו הרבה מיטוכונדריה. פיגור שכלי, אוטיזם, הרבה פעמים קשורה למחלות מיטוכונדריה. אז אנחנו מטפלים במחלה, אבל אנחנו לא מטפלים או בשורש או בתוצאה, שאם אין לנו טיפול מלא עם טיפול של המיטוכונדריה, אז אנחנו לא יכולים ממש לעשות את העבודה המקסימלית, היעיל ביותר כדי לשפר את המצב. מחלות לב וכדם, כל מיני מחלות מטבוליות, השמנת יתר, אפילו מחלות של מערכת החיסון, מערכת אוטואימונית מאוד קשורה לכל מיני בעיות שקשור להעקה החימצונית. עכשיו, בואו נחזור קודם כל על המבחן מחקרי. מה אנחנו יודעים כרגע להיום? יש לנו אפילו 200, 300 מחקרים קליניים בעולם שממש הוכיחו את המחלות המיטוכונדריות. כל מחקרים, יש אלפים אנשים שמסתתים את החומרים האלה, שגם יש מחלות גנטיות מיטוכונדריאלית שהם מוכרים כבר, ואפשר אפילו דרך במכונים הגנטיים לאפיין את המחלות האלה, לבדוק מבחינת גנטי שהן קיימות. עכשיו, יש כל מיני בחיים, כל מיני גורמים שיכולים להשפיע למחלות האלה להתקיים, והיום ממש בכל מיני עיתונים הכי מוכרים, אנחנו יודעים, ואי אפשר עכשיו לשים את זה בצד ברפואה, ולא להתייחס בטיפול האינטגרטיבי שאנחנו צריכים לתת למטופל. אוקיי, עכשיו נעשה קצת הפסקה ונחזור להיסטוריה של המיטוכונדריה. מאיפה היא מגיעה? אז בעצם אפשר להגיד שלפני מיליארדים שנים, המיטוכונדריה היא הייתה למעשה חיידק, ציאנובקטריה. שזה סוג של חיידק מאוד פרימיטיבי, שהוא היה היחיד שיכול להשתמש בחמצן ולהפוך אותו למשהו שימושי. עכשיו, החמצן פעם הוא היה דבר שהוא היה מאוד רעיל לחיידקים. וכל אורגניזם שהיו פעם זה היה אורגניזם חד תאים. ומה שקרה, שהמיטוכונדריה, החיידק הזה, הוא השתלב בתוך האורגניזם האלה, החיידקים הפרוקריוטיים, כדי לקבל איזו הגנה מהסביבה, כדי שהחיידק הוא יספק כל מיני חומרים מההזנה, והוא נתן לו איזושהי בטיחות להתחבות. מצד שני, המיטוכונדריה גם עזרה לחיידק לחיות מפני ההשפעה הרעילה של החמצן, ולקבל אנרגיה שהמיטוכונדריה יודעה לייצר בעזרת החמצן. ככה היה איזו אינטראקציית סימביוטי בין המיטוכונדריה ובין החיידקים האלה. כרגע להיום אנחנו מבינים מאיפה באה את המיטוכונדריה, והסיבה למה בכל תאים יש לנו מאוד מיטוכונדריות.
אז עכשיו, הנקודה הזאת היא חשובה כדי בעצם להבין שיש לנו איזשהו נושא, כמו שדיברתי קודם, נושא של גנטיקה שעצמאית למיטוכונדריה. אז אנחנו בעצם, כשאנחנו מתייחסים למיטוכונדריה, זה נכון, הוא עברון בתוך התא, ש... שהיא פועלת לפי המטאבוליזם של התא, כלומר, לפי ה-DNA שנמצא בגרעין של התא. אבל חוץ מזה, יש לה גם את ה-DNA משלה. שכך יש לה עצמאות מסוימת וכל מיני פונקציות מטבוליות. היא יכולה לייצר כל מיני אנזימים וכל מיני חלבונים כדי שבתוך המיטוכונדריה יתרחש כל מיני מטאבוליזם. היא לא מחכה שה-DNA של התא ייתן לה חלבונים, היא מייצר בעצמה. והיא יכולה באמת לעשות כל מיני תהליכים של ביוגנזה, התחברות, כמו תאים. היא יכולה ממש לשכפל את עצמה, היא יכולה אפילו לעבור אוטופגיה, זה תהליך מאוד, מיטופגיה, שהוא מאוד חשוב, כי זה בעצם אפופטוזיס של המיטוכונדריה, הם צריכים למות כדי אחר כך ל... שיווסר עוד מיטוכונדריות חדשות ותקינות. כי אם המפעל, האנרגיה לא עובדת טוב, אז לא יהיו הרבה אנרגיה, אנחנו רוצים כל הזמן מיטוכונדריות חדשות. עכשיו, אצל כל בן אדם, המיטוכונדריה במקור היא באה מהאימא. משום שהן מועברות דרך תאי הביצים בזמן תהליך של ההפחיה בין הזרע ובין הביצים, אז יש לנו את הייצור של העובר, אבל אם קיבלנו גם ה-DNA מהאבא וגם ה-DNA של האמא, ה-DNA הגרעיני, אנחנו גם מקבלים את המיטוכונדריית רק של האמא. עכשיו, אנחנו מבינים אותו עכשיו, שאם קיים מוטציות גנטיות בתוך המיטוכונדריה, ההשלכות עשויות להיות בכל התאים של הגוף, ממש השלכות מערכתיות. בכל תאים יכולים לקבל מיטוכונדריות שהם בעל DNA פגום. אבל זה ממש מעט מקרים, לא צריך לדאוג, כי ממש צריך רמה מסוים, זה לא עובד כמו ה-DNA של הגרעין, רק רמה מסוים של DNA פגום, כדי להגיע ממש למצב שיש לנו כל מיני השלכות מטאבוליטים וכל מיני פתולוגיות שיכולים לנבוע מהפגיעה הגנטית. דרך אגב, הרבה, כמו שדיברנו, הרבה פתולוגיות של מערכת העצבים, אוטיזם, אם אנחנו רואים ילד עם כל מיני פתולוגיות כאלה, הרבה פעמים זה בא מהאימא, קשב וריכוז, היפראקטיביות, מאוד קשור לאימא יותר מהאבא. עכשיו, אם אנחנו רוצים לייעל את המיטוכונדריה, שיהיה לנו ממש מערכת אנרגטית הכי טובה שאפשר, אנחנו צריכים קצת להיכנס בתוך הפיזיולוגיה המולקולרית, איך עובדת המיטוכונדריה, ולראות איך אנחנו יכולים להשפיע עליה. אז בואו נראה, בואו נחזור ממש מההתחלה על כל המסלול של אנרגיה. אז כמו שאתם יודעים, האנרגיה במקור מגיעה מהאוכל. בסדר? בואו ניקח למשל פחמימה. לחם, אכלנו, עובר תהליך עיכול, פירוק, יש לנו נוטריאנטים, והגלוקוז עובר דרך המעיים, ואחר כך אחרי תחנה הבאה שזה הכבד, ואז שולחים את הגלוקוז לכל התאים בגוף, ואז אחר כך הוא נספג בתוך התא, ומגיע לציטופלזמה. הנה, עכשיו שהגענו לציטופלזמה, אנחנו יכולים להתחיל את התהליך של הפקת אנרגיה. התהליך הראשון, שזה בעצם הגליקוליזה. ממולקולה אחת של גלוקוז, אפשר לייצר שתי מולקולות סך הכל של ATP, של אנרגיה. כאשר בסוף הגלוקוז הוא הופך לשתי מולקולות של פירובט. הפירובט, הנה עכשיו, התוצר הזה, יש לו שתי אופציות, או שנכנס במיטוכונדריה, ואז ממשיכים את התהליך לייצור אנרגיה, או שנשאר במיטוכונדריה, למשל בגלל שיש עומס במיטוכונדריה, בן אדם הוא ממש בתהליך, לא יודעת מה, של ספורט, בן אדם הוא ממש, יש כל מיני תהליכים של סטרס שגורם שממש שימוש גדול של מיטוכונדריה, או המיטוכונדריה לא עובדת, אז מה קורה? הפירובט נשאר בציטופלזמה, יש התססה והופך לחומסה לקטית, מה שגורם את הירידה של ה-pH וכל מיני השלכות שעכשיו אנחנו לא מתייחסים. עכשיו, השלב השני
של הייצור של האנרגיה, זה פשוט הפירובט נכנס בתוך המיטוכונדריה, ואז הוא הופך לצורה של אסטיל CoA, שהוא נכנס בתוך, קוראים את זה המעגל קרפס. במעגל הזה, שמתחיל עם מטאבוליט שקוראים לזה סיטרט, ובסוף הוא חוזר למטאבוליט סיטרט, יש לנו כל מיני אנזימים שמשפיעים לכל התהליכים האלה, אנחנו לא נדבר כי זה מאוד מורכב, וזה לא כל כך חשוב, מה שחשוב לדעת, שיש לנו שתי קואנזימים, ה-NADH, אוקיי, כשדיברנו קודם, הוויטמין B3, שהוא בעצם, הוא גם עוזר להפעלה של המעגל הזה, אבל גם הוא יכול לקלוט סך הכל בכל מעגל 3 אלקטרונים, 3 מולקולות יש, מייצר, יכול לקלוט 3 אלקטרונים. וגם יש לנו גם עוד מולקולה של FADH2, שזה בעצם הוויטמין B2, שגם יכול לקלוט 2 מולקולות של שתי אלקטרונים. אז בעצם מה שחשוב להבין פה, שהמעגל הזה הוא מאפשר להעביר אלקטרונים שבמקור היו נמצאים בתוך האסטיל CoA, שהוא בא מהפירובט שבא מהגלוקוז, ולהעביר את זה למולקולות האלה, בעיקר של ה-NADH, שזה הוויטמין B2. ומה שקורה אחר כך, וכל זה מתרחש בנוכחות של חמצן, זה הנקודה החשובה. נוכחות של חמצן וכל מיני קופקטור, אוקיי? למשל קופקטור מגנזיום, שהוא חשוב פה, אבל גם בעיקר הוא היה חשוב בגליקוליזה. כמעט כל האנזימים בגליקוליזה צריכה שימוש של מגנזיום. ופה כמעט כל האנזימים האלה הם צריכים ויטמין B, אם זה B1, B2, B3, B5, B6, B12, חוץ מחומסה פולית, B9, כמעט כל הוויטמין B הם חשובים כדי לעזור לאנזימים האלה לפעול כמה שיותר טוב. עכשיו, מה שקורה, אחר כך שנקלט את האלקטרונים, ל-NADH עוברים דרך שרשרת הנשימה. מה זה השרשרת הנשימה? אז בגדול, אנחנו לא ניכנס בכל הפרטים, זה מורכב מ5 קומפלקסים, כאשר הקומפלקס הראשון, חלק ממנו אפילו זה עוד פעם ה-NADH, והקומפלקס השני זה FADH2, שזה הוויטמין B2. הקומפלקסים האלה הם קולטים את האלקטרונים שמיוצר מהמעגל קרפס. אז הקומפלקס אחד, שהוא מקבל את האלקטרונים דרך ה-NADH, הוא יכול להעביר עכשיו הגענו לשחקן הראשי פה, לקואנזים QSR. ואותו דבר, האלקטרונים שעוברים דרך הקומפלקס טיימים, הם יכולים לעבור ולקלוט דרך הקואנזים QSR, שהוא מעביר את האלקטרונים לקומפלקס 3, ואחר כך לקומפלקס 4, ואחר כך לקומפלקס 5, עד שאנחנו מגיעים לייצור של ה-ATP, שהוא קולט את כל האלקטרונים, הוא ממש מולקולה מאוד עשירה של אנרגיה, וברגע שאנחנו צריכים אנרגיה, אנחנו יכולים לפרק את ה-ATP, הוא ממש, הוא המאגר של האנרגיה, מאוד זמינה ומאוד מהר אנחנו משתמשים, תוך כדי שמייצרים, משתמשים בזה. עכשיו, כל הדבר הזה בעצם מראה לנו, ועוד פעם, כל זה זה בנוכחות של חמצן. כל הדבר הזה מראה לנו שהנוכחות של חמצן, שאנחנו יודעים שחמצן הוא מחמצן, אוקיי? כשאנחנו רוצים לפרק מולקולה, אנחנו משתמשים בחמצן. ומה שקורה בעיקר, אוקיי, אם יש לנו, לפעמים יכול להיות שהחמצן הוא מתחיל לעשות כל מיני תהליכים של חמצון שהם לא מועילים. ההעקה החמצונית, בעיקר אמרנו שאנחנו משתמשים את החמצן גם במעגל קרפס וגם בשרשרת הנשימה, אבל בעיקר בשרשרת הנשימה. כי במעגל קרפס יש לנו אלקטרונים שמתקבלים היטב. כל האלקטרונים שיוצאים עוברים ישר ל-NADH, ישר ל-FADH2. זה מחזור שאינו מאפשר לאלקטרונים להימלט. לעומת זאת, בהעברת האלקטרונים בשרשרת הנשימה, באופן טבעי, אפילו שבן אדם הוא מאוד בריא, לפחות 1% מהאלקטרונים הם נפחדים, או שהם לא מקבלים מי שיכול לקבל אותם. אמרנו שזה QSR הוא מאוד חשוב, כי אם חסר לנו QSR, אם יש לנו יותר מדי אלקטרונים לעבור, אז האלקטרונים מה הם עושים? הם יכולים להגיב עם חמצן, ולהפוך לרדיקלים חופשיים. הסופרניון
הסופר-אוקסידניון, שהוא בעצם רדיקל חופשי, שהוא מחמצן ויכול לפגוע, זה יותר מדי, במיטוכונדריה, אפילו לצאת מהמיטוכונדריה ולפגוע בגרעין, לפגוע ב-DNA של התא. ואז קורה כל מיני התופעות האלה שדיברנו, שבסוף המיטוכונדריה היא לא יכולה לתפקד כמו שצריך, אין ייצור של אנרגיה, חוסר ייצור של כל מיני חומרים, ואז אפשר אפילו להגיע למצב של פתולוגי. בעצם אפשר להגיד שאנחנו מדברים על כמו מכונית, כן? המכונית צריכה דלק, הדלק היא הופכת לאנרגיה של התנועה. עכשיו, עם הזמן, כשאנחנו משתמשים את המכונית לאט לאט, בין ההתחממות של המנוע, הגזים שפולטים, כל מיני פסולת, זה מקלקל את המכונית. אף פעם אנחנו ראינו שמכונית נשארת 20 שנה עוד באותו מצב, כל הזמן יש הידרדרות. אותו דבר עם המכונית הזאת של המיטוכונדריה. בסוף, זה מה שמסביר את ההזדקנות. שהמיטוכונדריה מתעייפת. המחלה הזאת, בעצם זה מה שמסביר את ההזדקנות. כאילו, חלק מהתהליך של הזדקנות, שהבן אדם הוא עייף, שכבר לו כוח, שקשה לו לייצר שרירים, שמכיל הרבה מיטוכונדריה. עכשיו, זה חלק מהתוצאה של ההקה הכימסונית. שזה בעצם השתמשנו הרבה במיטוכונדריה במשך כל החיים. יש לנו עוד סיבה, למשל הספורטאים המקצועיים, שהם משתמשים כל הזמן במיטוכונדריה, בעיקר בספורטאים של סיבולת, מי שרץ, שחייה, אופניים, כל ה- התחום של ספורט שדורש הרבה חמצן. הם משתמשים הרבה במיטוכונדריה, וגם האמת, גם הספורטאים של כוח, שלמרות שבזמן של התרגילי כוח הם לא דורשים חמצן, אבל אחר כך בשביל התאוששות גם צריך את התהליך האירובי, שדורש את המיטוכונדריות. אז הם יותר נוטים להקה חמצונית. וגם יש לנו עוד אנשים שהם מאוד רגישים להקה חמצונית. זה מי שאין את ההגנה של הקואנזים Q10. כי אם חסר לנו קואנזים Q10, אמרנו האלקטרונים, הם עוברים לפה, יוצאים מהמסלול הזה, והם יכולים להגיב עם החמצן, ואז לייצר את הרדיקלים החופשיים. למי למשל? אנשים שנותנים תרופות כמו סטטינים, גם הביספונטים בשביל הפגיעה של הבעיות של אוסטופורוזיס, אבל בעיקר הסטטינים זה תרופות שהם יכולים לפגוע בתהליך הזה לממש לא רק לייצור של כולסטרול, גם לייצור של קואנזים Q10. כי כשהם מונים את האנזים HMG-CoA רדוקטז להפעיל את התהליך הזה שמייצר את המבלונט, אז בסוף אנחנו ממש אוסרים את התהליך שמייצרים כל מיני דברים חוץ מהכולסטרול. ואחד מהם זה הקואנזים Q10. הרבה אנשים שהם נוטים סטטינים, יש להם כל מיני כאבי שרירים. עוד יותר יש להם עייפות. ואם אנחנו מדברים על פגיעה של ה-Q10 שנמצא בלב, אז אנחנו רצינו להגן נגד מחלות לב וכלי דם, כי בן אדם יש לו הרבה כולסטרול בדם. מצד שני, אז אנחנו מורידים את הכולסטרול, אבל אנחנו פוגעים בשמירה של הלב תקין. אז זה דבר שהוא מאוד חשוב לכל רופאים ולכל מטפלים ברפואה. אם הוא רואה מטופל שהוא נוטל קואנזים, סטטינים, חייב לתת לו את הקואנזים Q10 ממש, בכל מצבים חייבים לתת את הקואנזים Q10. עכשיו, המינון של הקואנזים Q10, האנשים שאנחנו מדברים שקצת חולשה, קצת עייפות, אפשר לתת 100 מיליגרם. אנשים שזה ממש יותר רציני, בעיות לב וכדם, בעיות של השמנה, לכל גורמי רפואה מטאבולי, אז אפשר לתת עוד 100 מיליגרם. אם לוקחים סטטינים, לכל 10 מיליגרם של סטטינים אפשר לתת 100 מיליגרם של קואנזים. אפשר להגיע עד 1200 מיליגרם של קואנזים, אין בעיה, בסדר? ונותנים את זה בארוחות של שומן, בסדר? בארוחת בוקר בעיקר, וזה במשך 3-6 חודשים, אחר כך אפשר לעשות הפסקות ואז לחזור על זה. עכשיו,
טוב, יש לנו עוד קצת זמן, אז אנחנו קצת, נקדיש קצת זמן לדבר על עוד תוספים שהם חשובים לתפקוד תקין של המיטוכונדריה. כי צריך להבין שבעצם הטיפול של המיטוכונדריה זה לא משהו שהוא לכולם זה אותו דבר. אוקיי, אם ה-QSR זה אחד העיקרים, אנחנו רוצים לשמור על המיטוכונדריה, אבל אנחנו גם רוצים לעזור שהסובסטרט שנכנס במיטוכונדריה, לעזור לגוף לייצר כמה שיותר סובסטרט. אם זה בשלב הראשון של הגליקוליזה בעזרת מגנזיום, אם זה בשלב השני של הגליקוליזה בעזרת שימוש, לא של הגליקוליזה, של המעגל גרס, בעזרת שימוש של ה-NADH, שהוא עוזר בעצם לקלוט עוד יותר אלקטרונים, ואז לעבור את זה למיטוכונדריה. אז זה דבר ראשון בסיסי, שתמיד אנחנו נותנים לכל בן אדם שיש לו חוסר אנרגיה, נותנים לו מגנזיום ואפילו ישר קומפלקס B. יש נותנים שתי דברים האלה, הרבה פעמים תוך חודש כבר יש לנו השפעה טובה. אז ממש אני עוד פעם ממליצה לכל הרופאים, שהם רואים בן אדם שיש לו עייפות, שלא מצליחים לתת איזשהו הסבר בעזרת בדיקות דם מבחינת הרקע הרפואי שלו, לתת לו לפחות פעם בשנה מגנזיום קומפלקס B. עכשיו, אם אנחנו רואים שבאמת יש משהו מסוים אצל הבן אדם, שזה לא מספיק, אפשר גם עוד להוסיף את ה-NADH, שהוא בעצם השחקן העיקרי עם ה-QSR, שהוא קולט את האלקטרונים והוא חלק, ממש הוא חלק מהמבנה המיטוכונדריאלים. הקומפלקס אחד הוא מיוצר על ידי חלק של ה-NADH. והכמות שלו זה בין 5 ל-20 מיליגרם, שנותנים את זה בבוקר על קבר רקע, במשך בערך אולי 3 חודשים. עכשיו זה מבחינת המבנה של המיטוכונדריה שיש לנו NADH, יש לנו QSR, עכשיו אפשר גם לעבוד ולשפר את המצב של המיטוכונדריה דרך תוספים האחרים, שמשפיעים ברמות האחרות, למשל ה-PQQ, לא צריך להתבלבל כי הרבה פעמים חושבים שהוא מטאבוליט של ה-QSR, של הקואנזים QSR, הוא קדם חומר של הקואנזים QSR. זה ממש לא קשור, זה נכון שזה שתי מולקולות שונות, דומות מבחינת מולקולרי, אבל הן שונות מבחינת פעילות. כי ה-QSR הוא קצת עוזר מבחינת קופקטור של הקומפלקסים, אבל בעיקר הוא עוזר לביוגנזה, להתחברות של המיטוקונדריאט, אפילו ברמה הגנטית הוא יכול להשפיע על כל מיני חלבונים, כמו הסירטואין 3, כמו ה-PCG 1 אלפא, שמשפיעים מבחינת גנטי על הביטוי הגנטי לייצר, לעשות את הביוגנזה, לייצר יותר מיטוכונדריה. וזה אנחנו נותנים את הרבה פעמים, ממש, בעיקר אנשים עם מחלות ממש נורולוגית, אנחנו נושאים בעיות של פיברומיאלגיה, PQQ עם קואנזים QSR, נותנים את זה בשילוב ביחד. ה-PQQ, בדרך כלל אנחנו נותנים בערך משהו, זה תלוי המקרה, בין 1 ל-20 מיליגרם, האמת, 20 מיליגרם זה מלכתחילה זה גם טוב, כי בדרך כלל אם אנחנו נותנים, אנחנו רואים מקרים מאוד מאוד קשים, ואנחנו נותנים את זה במשך חודשיים, עושים הפסקה של חודש וחוזרים על זה, אוקיי? יש לנו גם עוד סוגים של תוספים שמאוד מעניינים, כמו המחומצה אלפא ליפואיק אסיד, אוקיי? האלפא ליפואיק אסיד הוא נחשב כנוגד חמצון, אבל למעשה הוא לא באמת עובד כמו נוגד חמצון. הוא עוזר, הוא מאפשר לחדש את המולקולות נוגדי חמצון האחרות שכבר פעלו. כי אנחנו יודעים שנוגדי חמצון, הוא נותן את האלקטרון שלו, הוא מגן את הגוש שלנו, הוא משתיק את המחמצן, אבל אחר כך שהוא נותן את האלקטרון, הוא גם הופך להיות מחומצן. אז כדי לחדש אותו, כמו שהוא עושה הרבה פעמים את הגלוטטיון, שהוא הנוגדי חמצון האוניברסלי בכל הגוף, אז האלפא ליפואיק אסיד היא יכולה לעזור לחדש את הנוגדי חמצון האלה, הוויטמין C, הוויטמין E, ה-QSR, אוקיי? ככה הוא מגדיל את הזמן השימוש של המולקולות האלה, אפילו הוא מייעל את התפקודים האלה. אבל לא רק את זה, האלפא ליפואיק אסיד, יש גם תפקיד של קלציה. אמרנו קודם שהממברנות של המיטוכונדריה הן לא כל כך טובות, הן מאפשרות לפעמים דברים להיכנס ללא בקרה, כמו מתכות כבדות שמאפשרות ממש לפגוע במיטוכונדריה, ואפילו מלכתחילה במעגל קרבס, הם יכולים לתקוע את הפעילות של האנזימים. והאלפא ליפואיק אסיד הוא יכול ממש לקלוט את המתכות האלה ולמנוע את הפגיעה. עכשיו,
תראו, נתתי כמה דוגמאות, יש לנו גם עוד עשרות, 20 תוספים שונים. אנחנו לא נתחיל להרחיב, אם זה רזרבטרול, שהוא גם הוא יכול להשפיע, זה פוליפנולים, קורקומין, רזרבטרול, אמנטידלקטי, והם משפיעים מבחינת אפילו, עוד פעם, מבחינת גנטי, יכול להשפיע על הביוגנזה, ועם פיגנוגנול, שהוא נוגדי חמצון מאוד חשוב. ויש לנו גם אם אנחנו רוצים לעזור לגלוטטיון, שהוא נמצא בתוך המיטוכונדריה, לעבוד טוב, אנחנו יכולים לתת את ה-N-אצטילציסטאין בשביל לייצר יותר גלוטטיון. עוד פעם, אפילו זה עוד תהליך שמתרחש במיטוכונדריה. הדטוקס, ניקוי רעלים. איפה עובר כל המטאבוליזם שאנחנו רוצים להעיף מהגוף בכבד, אוקיי? ואיפה? בתוך המיטוכונדריה יש שתי שלבים של הדטוקסיפיקציה. בשלב הראשון עם הציטוקרום פי 450 שמייצר הרבה רדיקלים חופשיים שהם מסוכנים. אנחנו אחר כך צריכים אנזימים נוגדי חמצון כמו גלוטטיון, שמנטרלים את הרדיקלים האלה. והאנסטיסיסטים עוד פעם יכול להיות ממש עוזר בשביל לייצר גלוטטיון, והכל זה בתוך המיטוכונדריה. אז עוד פעם, אני לא אתחיל עכשיו לדבר על כל הדברים השונים, צריך באמת לדעת לאפיין את הבעיות של הבן אדם, איפה זה נמצא, ולתת טיפול שהוא מתאים. עכשיו תראו, עוד מעט אני אענה לכל השאלות. בשביל מי שמתעניין להרחיב את הידע שלו ולדעת מה התוספים החשובים, ולא רק את זה, מבחינת טיפול אינטגרטיבית בנוטריתרפיה, איזה תזונה מתאימה, איזה ספורט מתאים, כי הרבה פעמים אנשים הם כל כך, הם באים והם עייפים, אי אפשר לתת להם ספורט, אז מה נכון? יש כל מיני כללים כאלה שהם יכולים לחזק את הביוגנזה, אם זה דרך צום לסירוגין, אם זה הקור, ההיפוקסיה, פחות ממש להיות במצבים שיש פחות חמצן, כל מיני תרגילי נשימות וכולי, כל זה גורמים ככה איזושהי פגיעה ממש בכמה, בכמה רגעים, איזה שוק של פגיעה, מנטרל את המיטונדריה, אבל אחר כך זה גורם כמו תרגילי כוח, שאנחנו פוגעים בשריר, בסיבים של השריר, אבל אחר כך יש הסתגלות של הגוף, של הסיבים, כדי להיות יותר חזקים לפעם הבאה, למאמצים, ואותו דבר למיטוכונדריה. אם אנחנו נותנים כל מיני גורמים שיכולים להשפיע עליהם, לתת להם במצב של מצוקה, כמו הקור, כמו העצומות, כמו עוד פעם, החוסך חמצן יכול אחר כך לעזור לחדש את המיטוכונדריה להיות עוד יותר חזקה. אז כל זה אנחנו נדבר בתוך ההשתלמות המתקדמת בנוטריתרפיה בנושא של המיטוכונדריה, ואנחנו נדבר על כל מיני מחלות של מיטוכונדריה, אם זה מבחינת גנטית, אם זה מבחינת גנטיקה אבל ניחש בחיים, את השחיקת הנפשית של הברנאוט, שגורם את הפגיעה בייצור של הקורטיזון, ואז שאחר כך יש לנו עיבוד של הסינכרוניזציה בין המלטונין והקורטיזון. הקורטיזון עולה בבוקר, המלטונין בערב, יש לנו פגיעה בכל התהליך הזה של הקרונוביולוגיה של הגוף. העייפות קרונית. כל זה אנחנו נדבר ואנחנו נלמד איך אנחנו יכולים לזהות בעיה מיטוקונדריאלית ובאיזה רמה. כי הבן אדם מגיע מותש, עייף, כאבים, לא יודעים, הבדיקות דם נראות טובות, אבל יש בדיקות דם מסוימות שאפשר לעשות, אפילו דרך הקופת חולים, כמו למשל חומסה לקטית, זה דבר שצריך לבדוק, בן אדם שהוא ממש במצב, ממש על הפנים, רופאים לא בהכרח מבקשים, בדרך כלל עושים את זה במצב חירום, בבית חולים, אבל זה ממש יכול לתת לנו אינדיקציה, שבדרך כלל הערך שלו צריך להיות בערך אחד, האנשים יותר זקנים, יכולים, או בן אדם שעושה ספורט, ואז יכול לעלות, אחד, שתיים, אבל מעבר לשתיים זה כבר מראה לנו שיש בעיה מיטוכונדריאלית. כי אם המיטוכונדריה לא עובדת, כמו שדיברנו, אחרי הגליקוליזה, הגלוקוז עובר לפירובט, והפירובט עובר התססה, ומעלה את הלקטט. אוקיי, העלייה של הלקטט מראה לנו שבעצם הסובסטרט,
ה- הפירובט לא נכנס במיטוכונדריה. אז זו דוגמה אחת של חומר, של בדיקות דם שחסר לעשות. יש כל מיני דברים אחרים, זה תלוי הבן אדם. אז אני מזמינה אתכם, או זה ביום חמישי ב-11 לספטמבר, או בזום, או שנעשה את זה פרונטלי בירושלים, במרכז ריסטארט. אם אתם רוצים לקבל כל מיני הסברים על ההכשרות האלה, על מה זה של נוטריתרפיה, אתם מוזמנים להתקשר למרכז הארצי של נוטריתרפיה ונוטרי גנטיקה ל-053-3874-016. אני חוזרת ל-053-3874-016. אז תודה רבה להקשבה. עכשיו אני זמינה בשבילכם בשביל השאלות. כן?